החזירים האלה גם עושים לי פה כאב חזק, חיצוני. לא מזמן הם עשו לי פה כאב חזק לנעתם חיצוני, ופה כל השיניים פתאום התנדדו לי ואיזה שתיים נשברו. וכשאני ממשש עם הלשון שזה נשבר, אז זה עושה לי תגובות חשמליות במוח, הפליצות האלה, החזירים, בני חזירות. כנראה שזה מקרינה או זה משהו, שילוב כל הגירויים האלה לנעתם החזירים האלה. עשו לי פה איזה שלושה ימים. ככה, לענתם שכל זה נהיה לי כואב, הפליצות בני פליצות האלה, עם אך שאימם, והמשך לכל מה שסיפרתי עכשיו, עכשיו פה, איפה זה היה? קיצור, איפה שהצבעתי פתאום, אני לא יודע כבר עם אך שאימם. קיצור, כל פעם הם עושים לי במקום אחר עם אך שאימם, ושב זכרם, ושעה ארבע, ו... 4:14, ובוקר יום רביעי, 2 באפריל 2023.